הסתיים הדיון בקבינט המדיני-ביטחוני, לאן פניה של ישראל? בוא ניקח את זה למקום שבו מי שמכנס ישיבת קבינט מ-5 בבוקר ל-7 בבוקר, בעיניי לא סוגר את האירוע. מי שמכנס קבינט ב-7 בבוקר, גם אם הוא מסתיים שעה וחצי אחרי, מבין שהאירוע הזה הולך להתפתח. חלון ההזדמנות הזו שנקרא לישראל, הוא חלון הזדמנות שבסופו התושבים בצפון יצטרכו, ישראל תצטרך לקבל את ההחלטה שהיא מחזירה אותם לבתיהם. האירוע לא יכול להיות מתוחם אך ורק כרצונה של לבנון, ולכן כל הדיבורים כרגע על סגירת אירוע בעיניי הם מוקדמים ואולי אפילו מיותרים. הקבינט המדיני-ביטחוני שהתכנס עד כמה שאני מבין מאפשר לראש הממשלה ולשר הביטחון לקבל סדרה של פעולות בהמשך היום, וגם כן הקבינט נמצא בטווח מה שנקרא דקות מקריאה. אני לא חושב ששרי הקבינט יעזבו את אזור הקריה, בטח לא בשעות הקרובות, אם הם יצטרכו לכינוס נוסף של קבינט. כרגע בודקים גם בישראל וגם בלבנון את ההשלכות של הפעולה שהייתה בלילה, שעל פי כל הסימנים הישראלים הייתה פעולה מאוד מוצלחת. אני רוצה להוסיף נדבך נוסף לאירוע שקורה כאן עכשיו. נמצא פה הרמטכ"ל האמריקאי, רמטכ"ל בראון. בוא נגיד, לפני חודשיים אותו רמטכ"ל בראון דיבר על כך שישראל בעצם אמר לנו דונט לתקוף בלבנון כדי לא לפלוש לאירוע באיראן. כרגע אני חושב שהמילים הן כבר שונות לחלוטין. כלומר, יש סיכוי שישראל תקבל גיבוי אמריקני גם למתקפה הרבה יותר נרחבת, מה שלא ראינו אגב עד עכשיו. תראי, קודם כל ישראל בלילה הזה, נתניהו, ראש הממשלה, בניגוד, בוא נגיד, אנחנו ראינו את הקולות של הימים האחרונים, ואני זהיר בדבריי, אני גם לא רוצה בימים כאלה לדבר, אנחנו ראינו רבים במערכת הביטחון שמטרים, שקושרים את זה לעסקת החטופים, כן. שמנסים לסגור את האירוע עוד בטרם הוא מתפתח. אנחנו מבינים שיש פער בקרב ראשי מערכת הביטחון ב... התפיסה הזו, וחלקם אפילו, חלקם הגדול, אפילו הצמרת שלהם לא אהדה, מה שנקרא, רצתה לסגור את האירוע בעסקת החטופים. נתניהו מביא כרגע, ואנחנו נשים את זה על השולחן בצורה ברורה, מטריה מדינית שמאפשרת את הפעולה הביטחונית הזו. גם בשיחה עם ביידן וקמלה האריס, גם בשיחה עם בלינקן, גם בשיחות שעברו לצרפתים, לגרמנים, לבריטים, בכל האירוע הזה הוא לא אירוע שמתוכלל לרגע נתון מפתיע, אלא לאירוע שהוכן בטרם עת. המסרים עברו גם ללבנון וגם לאיראן. איראן גם בתוך המכלול הזה, ולכן גם ראינו מה שנקרא, אם אני אגיד, סוג של השתגעות בעשרה ימים האחרונים של בכירי מערכת הביטחון, בלסגור עסקה בדרום כדי לסגור עסקה בצפון, משהו שלא הובן לרבים אחרים. הבוקר הזה הובן מדוע זה היה. אני לא רואה כרגע סגירה של האירוע. אני לא חושב שמי שמכנס, אני אחזור להגיד את זה, מכנס קבינט ב-7 בבוקר, סוגר את האירוע. ישראל בפני ימי לחימה עצימים, המטרה המרכזית, מגי, נחזור עליה כמה וכמה פעמים, לסגור את האירוע כשתושבי הצפון חוזרים לבתיהן, מקסרין, אקו, קריית שמונה וכל יישובי וקיבוצי הצפון. זו המטרה המרכזית, ואני חושב שאנחנו רק בפתחה של המערכה ובפתחו של האירוע.